Attention! Russia, Panda, Sous! Allez, Jabba! Attends, t'es comme un. Arto, t'apsique le salem! אני מקנה, אמיתי אני מקנה אחי. יש לנו ון לא פחות יפה מזה שיוצא, אבל אני מקנה אחי. תגיד מה תפקידך בכוח, תספר. אה, אוקיי, אני נגן כלי הקשה של רבע לאפריקה. גם של רבע לאפריקה, אבל בהופעות גדולות. שהבחור החמוד הזה פה, תכניס לי אותו לפריים. הבחור החמוד הזה פה רוצה תוספות, אז אני בא, אז זאת הזכות שלי לבוא ולצבוע את הטקסטים המטורפים האלה, המדהימים האלה, ואת המוזיקה ואת ההפקה הכי מדהימה בישראל עם האנשים. צלם, צלם לי את האנשים הזהב האלה, בבקשה, צלם לי, בוא, אתה רוצה זה? תנחה אותי, תנחה אותי, תן לי תוכנית. תכיר, זה שאבא, הוא אחראי על כל העניין. הוא זה שמארגן, הוא זה שדואג, הוא האמא, הוא סבא וסבתא, סליחה, הוא סבא וסבתא, בוא אני אכיר לך. סבא וסבתא. סבא וסבתא. קדימה, מי זה פה עם הקרחת? זה פה, זה אמא ואבא. זה הבן של שבא, אמא ואבא הוא דואג לנו, הוא מטפל בנו. אל בנו. הוא מה שאתה רוצה, גם, לא רק בזה, גם אם, לא יודע, נשבר לך הלב, כואב לך הלב וזה, הוא שם לתת לך חיבוק, שהלוק הזה לא יטעה אתכם. איזה בוק. בוא, זה היה אמא ואבא, בוא אני אראה לך את הילדים. זה הילד הבכור. איך שאנחנו אוהבים לקרוא לו, הטלנט. בול! כמה יוסי. אוי, כמה יוסי. מה שאומר שהוא בסטרס, אתה מבין? הוא כאילו נח, אבל הוא עדיין בסטרס. לא ינום, לא ישן. שומר ישראל. שומר. לא ישן. על מה הוא חולם לדעתך? רב מסתר על הגלוי Dark side of the moon In the afternoon אשרי פתקתיך אחרי זה אומרים שאני מתחיל אני מחפש זר שיעזר פנימה כמו בספר הקדוש אני לא מחפש לקדוש רעיון הפך חלום הפך חזור שאני מסתיים הקפלה בעיקרון או מה ששארלי עשית משהו אחר אבל כאילו לא, פשוט היה לנו בלי סולו זה היה בלי סולו? זאת הייתה גשדור סגי, מה התרגום פירוש המילולי של גשדור? או גשדור? או גשדור זה רק זה גשדור זה מה? אוכלים את זה עם המרוך מה זה גשדור? גשדור זה המרוקאיות הסכנות שמקוננות כשמישהו מת בקינה הן מגשרות בשבעה הן כאילו אבל זה כאילו בקצת השכבה בהלוויה מאוד ברברית יש הלוויות שמביאים זה יש הלוויות שמביאים מגשדרות מביאים מגשדרות יש הלוויות שמביאים מגשדרות לנפח את האבר Yeah.
שאף קנאית לא תגיד שאין לך שכל, שאף מנובלת לא תגיד שאין לך סוואגה. אל תאמין להם, עזוב אותם, אל תתערב. וכלב מי שלא אוהב אותך, כלב מי שלא אוהב אותך.